עכשיו יש איזו ידיעה שכביכול חמאס הודיעו שהם מתכוונים להפסיק את הפסקת האש. יפסיקו את האש, אנחנו נלחם ונעשה מה שצריך, יהיה פירוז רצועה, חמאס יפורק מנשקו, שום דבר לא ישתנה ממטרות המלחמה. החטופים, חמאס גם, דיווחים שהם מדברים על כך שיהיה קשה להם לאתר את 3 החטופים החללים שנותרו. איך לדעתך מדינת ישראל צריכה להגיב? האם בכלל תרחישים כאלה נידונו בישיבות הקבינט ובישיבות השונות? באופן כללי כן, אני לא אוכל להרחיב לגבי מה נאמר או לא נאמר, רק מה שאני יכולה לומר שאנחנו נדאג להחזיר את כל החטופים, נותרו לנו 3 חללים שנחזיר אותם גם כן. ואני אומרת עוד פעם, יש פה את חמאס, יש פה את חיזבאללה, אם אנחנו לא נטפל בסופו של דבר בראש התמנון, שזה איראן, אנחנו צריכים להבין שבסופו של יום החלפת המשטר באיראן זה הדבר שישנה פה את כל תמונת המצב האמיתית במזרח התיכון.